קיצור שולחן ערוך קי"ג הלכות עולם. כל עץ מאחד, בין של ישראל, בין של עקום, זה לא משנה באיזה שדה זה נמצא, ולא משנה גם בארץ ישראל וחוץ לארץ, יש הבדל. בארץ ישראל זה איסור תורה, חוץ לארץ זה דין הלכה, ובגמרא יש דיון אם זה הלכה הלכות מדינה, דרבנון, או הלכה למשה מסיני. נראה תכף איך הוא פוסק להלכה. אנחנו נמשיך לראות תכף עם על חוץ לארץ, איך הוא נהג. לא חילק. לא חילק, אלא הוא נוקט, הוא רק כותב סתמית. אני לא יודע, יש הבדל בין ספקות. זאת אומרת, לגבי עורלה של חוץ לארץ, ספק מותר. לא יודע למה לא חילק את הדברים האלה, הוא רק כותב את העיקר ההלכות. כל עץ מאחד, בן של ישראל ובן של עקום, אפילו בעציץ שאינו עקום, שלוש שנים הראשונות בטירתו, הפירות והגרעינים, הקליפות, הכל אסור והנאה. בשלוש שנים אלו אין מונים מיום ליום, אלא אם נטע קודם ט"ז באב, שיש 44 יום עד עלות השחר, עד ראש השנה, נחשב לו השנה, משום ש-14 יומים יש ביתה, זה הכל, יש לנטע בלי אדמה. בלי עציצים. היום זה לא מציאותי כמעט. היום נוטים רק ממשתלות. במשתלות יש להם אדמה. מכיוון שיש אדמה, אז צריכים לברר את ההלכה אם זה היה עציץ נקוב או עציץ שלא נקוב. אם עציץ שלא נקוב, יש אומרים שזה עורלה מהרגע שנתתי את זה באדמה. ויש אומרים לא, אפשר לקחת גם את האדמה שקודם, ואז אני מחשיב גם את השנים שלי כבר היה. כשתיל בתחילת ההשתלה, תלוי גם במשתלות איך הם עושים את הדברים הללו. זה נושא שלם שהיום בהלכה לא התייחסו לזה כי בהלכה לא היו רגילים לעשות ככה. היום שככה רגילים לעשות אפילו בירקות כבר עושים ככה, שלא כמעט הרבה מאוד מיני ירקות לא זורים את הגרעינים באדמה, שותלים שתילים, עושים במשתלה את השתיל. שורים את הגרעינים במשתלה עד שזה צומח וכבר גדל ומשתרש חזק באדמה והיבול הוא הרבה יותר גדול. כשאתה זורע זרעים חלק גדול מהם הולך לאיבוד. אם בגלל הציפורים שאוכלים את זה, בגלל התולעים או סתם שזה לא נקלט. אבל כשאתה במשתלה אתה לוקח את רק את השתילים החזקים והטובים ואז יש לך יבול הרבה יותר גדול. זה אחד מהדברים שהגמרא אומרת שלעתיד לבוא כל יום העץ ייתנו פירות, היום זה עדיין עוד לא כל יום נותן את הפירות. למה יש כן עצים שכן יהיו כל יום? מה? היה לי פה בארץ, בצפון, שתיל של עגבניות, היית כותב את העגבניות יום אחד, ויום אחרי זה מתחיל כבר יש עגבניות חדשות. זה כן, יש כאלה, יש עגבניות דו-שנתיות. בשמיטה בדרך כלל נוטים את העגבניות האלה ביום שנה שישית, כדי שזה יהיה לך יבול שנתיים, שלא יצטרכו. לזרוע, כי אז זה ספיחים. זורים את זה בשישית וזה נותן יבול שנתיים. יש סוג עגבניות שנותן שנתיים יבול. זה נכון. אבל אני מדבר כרגע לקצר. הקדוש ברוך הוא נתן שכל לבני אדם לקצר מאוד את השהות באדמה, כי הם מביאים כבר שתילים די גדולים באותם הכסים. למשל חסה, אתה לא זורע חסה באדמה, אתה שותל חסות קטנות ואתה מקבל אחר כך חסה גדולה. אתה חוסך המון זמן מהזריעה עד שזה גדל, זה המון זמן. אתה לוקח חסה קטנה כבר מהמשתלה ותוקע אותה באדמה והיא הופכת להיות לך חסה גדולה. כך עושים גם באילנות. האילנות אתה לא נוטע גרעין, ודאי שלא גרעין, ואפילו אתה לא נוטע יחור, אלא אתה נותן שתיל, ולשתיל יש אדמה מסביב, אתה לוקח עציץ, אתה מגדל את ה... אתה לוקח יחורים, תוקע אותם בעציצים והם מקים שורשים ואחרי כמה שנים או שנה, שנתיים של השתיל אתה לוקח אותו ותוקע אותו באדמה. עכשיו, ממתי להחשיב את השנות עורלה זה צריך לברר כאן את הנושא של העציץ נקו, עציץ שלא נקו וגם זה בעיה קצת, כשאתה לוקח את השתילים יש עוד בעיה, היום עושים שינוע רוצים לקצר את הזמן של התרדמה של העצים הנשירים הם משליחים את העלים בסביבות תשרי חשוון עד כסלו אחר כך הם נכנסים לתרדמת חורף ובאביב הם מתחילים להצמיח
אז הם רוצים לקצר את הזמן, לוקחים את העצים האלה, מעבירים אותם למקום חם, אחרי תקופה קצרה, ואז הם מתחילים לתת פירות. ולכן כבר בחורף היום אתה יכול למצוא פירות קיץ. זה אחד הסיבות שיש לך פירות קיץ, בגלל שיש מקומות חמים בארץ, ושם הם יכולים כבר לקטוף את היבול קודם. אבל הנקודה הזאת שהם מתחילים להזיז את השתילים, את העצים, זה דבר מעניין מאוד, אני לא יודע איך עושים את זה, זה לא דבר פשוט. כשלוקחים את העצים, אז הנושא הזה הוא חשוב. לברר את ההלכות, מי שעושה את זה צריך לשאול את ה... יש שם מכון לחקר החקלאות, או מכון תורה בארץ, שם יש מומחים לחקלאות ומומחים להלכות התויות בארץ. יש שני מכונים. אחד זה של גוש קטיף לשעבר, מכון התורה בארץ, זה של גוש קטיף לשעבר, ויש מכון שני שהוא של הרב אפרתי בירושלים, זה נקרא מכון החקר החקלאות על פי התורה. זה מה שהזכרנו כאן, לדעת מי שיש לו שתילים, צריך לדעת טוב מאוד מה לעשות. זאת אומרת, מי שרוצה לטוע פרדס ליד הבית, פרדס זה לאו דווקא עדרים, אנחנו בדרך כלל קראנו לעדרים פרדסים, אבל האמת היא שכל מטעים, היום קוראים למינים אחרים קוראים מטעים. יש פרדסים, בדרך כלל אנחנו קוראים היום פרדסים לעדרים ומטעים לשזיפים וכדומה. אבל מבחינה לשונית אמיתית של העברית הישנה, פרדס זה כל עץ, כל מטעים זה נקרא פרדסים. בימינו זה התפצל לשניים, הפרדס מדבר על העדרים והמטעים על המינים האחרים. בשנה הרביעית נקראו הפירות נטע רבעי וצריכים פדיון. כיצד פונה אותם? תולשם, אחר שנגמרו כל צורכם, ונותן מטבע כסף או פירות של היתר שוות פרוטה. הפרוטה בימינו היא קופצת ויורדת מאוד מאוד, לאחד חלקי 40 גרם של כסף. לפי מה שהיה בפורים, שאמרו ששקל, מחצית השקל זה 25 שקל ישראלי, אז יוצא ש... זה בערך 50 גרם כסף, 20 גרם, זה שקל עשירית, 10 שקלים, זה שקל זה 10 שקלים. זה 25 שקלים, אני רוצה שהפרוטה בערך 10 אגורות יוצא, פעמים זה קצת יותר, פעמים פחות. היום בערך צריך לקחת בחשבון סביבות 10, זאת אומרת, מטבע של 10 שקל, של 10 שקלים, אפשר לכאורה למדוד 100 פעם. אבל אני לא רוצה להגיד בוודאות שזה 100 פעם, צריך לבדוק את ה-1 חלקי 40 של גרם כסף. בשנה הרביעית נקרא פירות נטע רבעי וצריכים פדיון, והוא כותב את זה בקיצור שולחן ערוך, שזה לחוץ לארץ, זאת אומרת הוא פסק שפדיון נטע רבעי חייבים גם בחוץ לארץ, זה מחלוקת. המחלוקת היא פשוט אם נטע רבעי זה המשך של דיני עורלה, אם זה המשך של דיני עורלה אז בחוץ לארץ יש דיני עורלה, אז מילא גם האור, שזה מצווה חדשה. אפשר לראות שזה לכאורה מצווה חדשה, כי יש מחלוקת בכלל. אם זה נטע רבעי או כרם רבעי. אם זה רק נאמר בענבים,
או שזה נאמר בכל הפירות. אנחנו פוסקים להלכה שכל הפירות זה נטר רבעי. מחלוקת בהגמרה, עצם הדבר שיש מחלוקת, אם זה רק, אם נגיד שזה המשך של עורלה, אז איך זה יכול להיות שיש הבדל בין קרן לשאר דברים? אם נגיד שזה דין חדש, אז זה יותר מובן. טוב, כיצד פודה אותם תולשם לאחר שנגמרו כל צורכם, נותן מטבע כסף בפירות של היתר של התרותה. הפירות, זה הרבה יותר טוב, רק פירות שלא יהיו טמאות. זאת אומרת, כדאי לקחת, למה אני אומר על הנושא של הפירות? הנושא של הפירות הוא חשוב מאוד בגלל שקצוצרים בשנת הביאור, פסח השנה היה זמן הביאור. אז אתה צריך לשבור מטבע, אז מאוד קשה לשבור מטבע. אבל אם אתה מפדה את זה על פירות, קל מאוד לרסק את הפירות ולהשחית אותם. באמת בירושלים היו לוקחים פעם סוכר, אבל זה היו פדים והם ממיסים את זה. אני לא יודע, היום החזניש לא הזכיר את זה בכלל, הוא כתב לקחת את מטבע, פודים זה המטבע הקטנה, בנוסחות של החזניש, אני לא יודע למה הוא לא התייחס לפירות, משמע ממנו שהוא לא אהב את זה. אני לא רצה, מה שהוא כותב פה, נוטל מטבע כסף, או פירות של יותר שוות פרוטה, הוא אומר, בזה אני פודה פירות נטר רבעי אלו, הוא לא, כאן הוא חסר מילה אחת, שצריך להדגיש הוא וחומשו. זה, לא, זה חבל שלא הזכיר את זה, שצריך, כשאדם פודה פירות שלו, חייב לשים חופש. אז אנחנו אומרים, הוא וחומשו יודע על זה. חבל שלא אומר את זה. אבל בזה אני פודה פירות נטר רבעי אלו, ונותן המטבע פירות לשורכם וזורכם בנער, ובין דרכים בחוץ לארץ על הפדיון. בגלל המחלוקת. הוא אומר שלא מברכים על הפדיון בחוץ לארץ, הוא פסק להחמיר, אבל בגלל הספק, שכיוון זה מחלוקת, אז הוא אומר לא לברך. אחד הנוטע גרעין, או ענף, או שעקר אילן נטר במקום אחר, עיקר אילן נטר במקום אחר, הוא לא הזכיר כאן את האדמה מסביב, חבל. עכשיו, המרכיב ענף באילן אחר, חן המבריך. מבריך היינו שעושה גומה בארץ ומשפיל אחד מנפי אילן ומטמין למציאתו בארץ ועושה יוצא לצד אחר, אף פי שחתרו מכר אילן וחוץ לעצר משהו עולה, אני לא מקבל את זה. זה לא יכול להיות. אבל זה מנותק לגמרי, זה ודאי זה נטייה חדשה לגמרי, אי אפשר להגיד את זה. זה אומר שחוץ לעצר שכזה ספק, לא יודע מה הספק. אבל ברגע שהוא ניתק אותו מן העץ, אז זה נטייה חדשה. למה הוא קורא לזה? נטייה ישנה, לא יודע. אילן שנקצץ, אם נשאר גובה מארץ טפח, אז זה מה שגדל אחר כך אינו חיה בעורלה. אבל אם לא יש הטפח חיה בעורלה, לכאורה זה רק דרבונו. מה שפחות מי, כי זה נראה כאילו עץ חדש. מלא טעים. ומונים השנים משעת הקציצה. אילן שנעקר ונשאר משורשו המחובר, אפילו רק הרבה ימים אחר עד שמתחיל בבגד אחר ניגר, וידוע שיכול לחיות להתעסק כפר פטור, אפילו עושים עליו הרבה הרבה טוב. זה העורלה. כלאי אילנות, כלאי אילנות, מה זה כלאי אילנות? לא ששמים כמה עצים ביחד. עצים אין כלאי אם אתה זורע, אתה נוטע אחד יד השני. זה לא כמו ירקות. הכלאיים של אילנות זה רק הרכבה. כלאי לענות הרי בכלל מה שנאמר, סתך לא תזרק אליים, על כן אסור להרכיב מין בשינה מינו, כגון ענף של תפוח ואתרוג, ואתרוג ותפוח. יש, שמעתי שיש אתרוגים שמרכיבים אותם על אגסים אפילו. אנחנו דיברנו כבר על הנושא של המורכב, זו בעיה גדולה. למה? השאלה, אם אנחנו מסתכלים על החושחש, למה, אני אסביר מה הבעיה, אתרוג, אחד הבעיות של זה אתרוג זה עץ חלש, הוא מתקלקל מהר מאוד, הוא לא חי הרבה שנים. כדי לקבל עץ אתרוג חזק, מרכיבים אותו על מין אחר, או על לימון, או על חושחש. והאתרוג שגדל שם, אנחנו פסלים אותו, אפילו על חושחש. היו כאלה שסברו שחושחש זה לא נקרא הרכבה, כי זה לא משנה את הטעם של האתרוג. אתרוג שהתעץ, ענף אתרוג, שנקפת אותה לחושחש, לא מורגש שום שינוי. לכן היו כאלה שמכרו את זה בתור בלתי מורכב, אבל זה לא בסדר. אבל זה הולך לפי הטעם? לא הולכים לפי הטעם, לא, לפי המציאות שזה עץ אחר.
זה נראה ממש כמו אתרוגגית, וזה הבעיה. אכן היו כאלה, אני זוכר שאמרו לנו מגדלי אתרוגים, שתדע לך שיש אתרוגים שכותבים עליהם בלתי מורכב, וזה מורכב, זה מורכב על החושחש. אם זה מורכב על הלימון, אתה מרגיש את הריח של הלימון באתרוג, אז אתה מרגיש שזה יש הרבה מיץ, זה באמת משתנה הצורה שלו קצת. הוא מקבל הרבה מיץ ויש לו ריח של לימון. כשאתה מרכיב אותה לחושחש, אתה כמעט לא מרגיש הבדל גדול בין אתרוג נורמלי לבין אתרוג שהוא מורכב על החושחש. ומכיוון שכך, זה עדיין לא, לכן חשוב מאוד להקפיד לקנות בסוכות את האתרוגים שיש להם הכשרים, שיבדקו שזה לא על חושחש גם כן, לא. החושחש זה פרי גדול, בתוק ולא טעים, לא אוכלים אותו. עושים מנוריים, מרמלדות, אבל ככה לא אוכלים אותו בכלל. לכן יש כאלה שחשבו שזה אולי לא נקרא ראשית, וזה לא נכון. אסור, עכשיו ככה אומר, אפילו אסור לישראל להניח לידי זה שהקיב לעננה כליים, כי אחר כך הוא צריך להשמיד את זה, אם הוא הרכיב אצלו. ואני ראיתי פעם בחצר, כששחררו את קטמון, אז למדנו שם באחד הבניינים של ערבים, וגדל בחצר עץ פרי. בעץ פרי היה הרכבות, לפחות שני מיני פרי על אותו עץ היה. הוא הרכיב על אותו עץ כמה מינים, הוא רצה לאכול, ועל הבית הערבי רצה לאכול כמה מינים, וזה שאלה אם בנוח הוא חיה בזה או לא. לדעת הרמב״ם, בנוח גם אסור לו להרכיב. החזון איש לא סבר ככה. אסור לקיים במורכב כליים, אבל את הפרי מותר לאכול. מותר לקחת ענף מן המרכב ולטעום במקום אחר, כי הוא ענף רגיל. לא, כלי הכרם וכלי זרעים אינם אסור בחוץ לארץ, אלא אם כן זרע שני מיני תבואה ושני מיני ירק עם זרע כרם ביחד. אני רוצה להגיד ככה, בחוץ לארץ אסור רק לזרעים כלי הכרם. מה זה כלי הכרם? שני מיני תבואה, שני מיני ירק, משמע ממנו שאם יש כרם, מותר לזרוע ליד העצק גפן, ליד עצי הגפן, אפילו חיטה. בארץ ישראל זה כלי הכרם. לא רק חיטה אסור, גם ירקות, ואפילו סתם ירקות של בהמה שאוכלים אותם, זה בעיה. עשבי בר שגדלים בכרם, לכאורה זה לא נקרא כליים, אלא אם כן יש שם בעיה אם זה ראוי לאכילה. ננה וכדומה זה כבר אסור. בנושא דאורייתא שם זה לא כל כך ברור אם זה רק בגרעיני חיטה, מסורת דגנים, או כל ירק זה גם דאורייתא. הלכות כלי בהמה. בהמה, יש לנו היום שני סוגים במשק האנושי, אבל היות והנשק האנושי היום מצטמצם והולך בעלי חיים, והשאלה הזאת הולכת ומצטמצמת. אולי תישאר רק באזל וביעז. צבי ועז אפשר לחבר אותם ביחד. וזה הכבי של הגמרא. אחד הפירושים של כבי זה המין הזה שזה מחובר משני דברים ביחד. זה תלוי מי האימא. לאחד הם קוראים יעז, כנראה זה העז האימא, והשני זה האזל, זה הצבי העיקר. לא זוכר אם אני צודק, או הפוך. לא זוכר מה נקרא יעז ומה נקרא אזל. אחד נקרא אזל ואחד נקרא יעז בגלל האימהות השונות. אבל זה כליים בין עז לבין צבי, זה תופס. הכליים בדרך כלל בהמות לא תופסות רק אם הם קרובי משפחה. כלב וזאב יכולים להתחבר, אבל לא כל חיה יכולה להתחבר. אחד הדברים הכי נפוצים זה היה פרידה. הפרידה זה תרכובת של סוס וחמור.
ושניהם תופס, בין שאימא היא סוסה, בין שאימא היא חמורה. אבל להלכה, כל אימא, יש פרידה מאימא חמור, ויש פרידה מאימא סוס. בדרך כלל הפרידות שאני מכיר זה אימא סוס, הן יותר חזקות, יותר גדולות. האימא חמור... אומרת הגמרא. מה? הגמרא, יש מחלוקת מה יותר גדול וחזק, אם האימא סוס או האימא חמור. לא יודע, כל פנים, אני יודע שהפרידות שלנו היום, עד כמה שאני יודע, כולם הם, מה שאני פגשתי את הפרידות, היום כבר פרידות ירדו מהפרק, כי יש לנו את הטרקטורונים למיניהם. הטרקטור ירש את המקום של הפרידות. אני אומר בשדה, כי בשדה תמיד עובדים מהפרידות. כשהייתי צעיר אז, בכפר שהייתי בהולך הקרובים, הפרידה הייתה שם המובילה. המובילה הייתה עגלות, הכל, הפרידה הייתה. עכשיו, אין לך פרידות, יש לך כבר רכב מוטורי הכל. היום כל העבודות זה ברכב מוטורי. אז מילא השאלה הזאת כמעט יורדת מן הפרק, אולי בגן חיות זה נוגע. אני כבר מזמן לא ראיתי פרידה ולא סוס אפילו. אולי אם אני בא בכפרים הערביים, עדיין אפשר לראות את הסוס. כבר זה נמחק לגמרי. הייתה שערורייה עכשיו באירופה, מכרו בשר, סוסים. כי ברומניה נאסר יותר לצאת עם הרגלות של סוסים. אז הם שחטו את זה ומכרו את ה... בתור בשר להמבורגרים. הייתה שערורייה שם, כי זה לפי החוק שלהם אסור למכור בשר סוסים, כי זה לא כך בריא, אני יודע, לא יודע, אתה יודע. לא משנה, על כל פנים, היום נשארו רק המינים שהאכיל כמעט מה שאוכלים אותם. הפרה, עז ואלה, הכבשים, אלה מה שמגדלים. הרבים מגדלים גמלים. זה עדיין תופס הרבה, אבל גם זה לאט לאט אני חושב שהיא... זה הכל נשאר כנראה בגלל חיות רק. אסור להרכיב זכר על נקבה משני מינים, בין בהמות, בין בחיות, בין בעופות, אפילו לגרום שהרכיב אסור. אני לא יודע איך... השאלה היום בהנדסה גנטית, אם זה מה שכן מעניין כאן, האם אנחנו צריכים להרכיב את השאלה הזאת של איסורי הרכבה על השאלה של היום הנדסה גנטית? זה כן יכול להיות, מאוד חשוב היום. אמרתי לכם, בעלי החיים מהמשק נעלמים והולכים, ממש, רק הבעלי חיים של אכילה, הם עדיין... כן, מגדלים אותם רק לשם אכילה. כן, זה רק לגבי אכילה. הבהמות ש... זאת אומרת, רק לאכילה היום מגדלים את הבעלי חיים. היום כבר אין בהמות עבודה כמעט, אולי בארצות הנחשלות עדיין זה קורה. לערבים עדיין יש. גם זה מתמעט והולך. גם להם יש טרקטורונים. הטרקטורונים הורידו את כל הבעלי חיים מהמשק הישראלי. אין במשק הישראלי יותר בעלי חיים, אני חושב שיהיה באמת עבודה. אבל השאלה תהיה אם מותר להרכיב גנים של חיה אחרת בתור חיה בגן... זה קל מאוד היום לעשות. יש שאלה הלכתית היום, מאוד, מאוד בוערת. ברוך השם שהרבנות הורידה את זה. היום מגדלים דגים בלי קשקשים. הדגים שהיו עם קשקשים, על ידי הנדסה גנטית, מגדלים דגים בלי קשקשים. קרפיון, בגרמניה יש קרפיון בלי קשקשים, כדי לחסוך את הניקיון של הקשקשים. לכאורה זה נהיה אסור. למה? כיוון שזה אין קשקשים. והפוך, השאלה אם אנחנו לוקחים דג לא כשר, ובהנדסה גנטית מייצרים לו קשקשים, אם זה יהיה כשר או לא. השאלה עד איפה מותר לנו להשתמש בהנדסה גנטית לשנות בעלי חיים, זו השאלה, אני חושב שאיסור כליים הוא מורה דרך בעניין הזה, שצריך להגביל. איפה ההגבלה, אני לא יודע איפה צריכה להיות ההגבלה. אבל איסור כליים מלמד אותנו שתיזהר, לא להתערב יותר מדי. אתה יודע מה שקרה עם הפרה המשוגעת. מה זה הפרה המשוגעת, אתה יודע? ש...
שינו את הטבע של הבעלי חיים, את הפרות, נתנו להם חלבון מן החי כדי שהחלב שלהם יהיה יותר שמן. מה קרה? ניתר מחלה מאוד קשה, פרה משוגע, שזה מסכן את הבריאות של האנשים בעולם, שאוכלים את הפרות האלה. פה אנחנו רואים שאסור להתערב יותר מדי בבריאה. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, ברא אותו מושלם יחסית. הוא נתן לנו רשות לשבח, להשביח. אנחנו הרי משביחים, היום הפרות שלנו נותנות יותר חלב פי כמה מה שפעם. בגלל שיש שיטות להשביח. אבל יש שאלה כזאת, מה יותר משובחים, מה זה בשר, אדם או זה? אני לא יודע למה. כי זה גמרא. זה מדרש, זה לא גמרא. כן. מדרש. המדרש מספר שם עם הוויכוח של רבי עקיבא עם אדריאנוס, הוא שאל אותו, נעשה מי נעים, אמר לו, רבי עקיבא נעשה בן אדם נעים. וגם, יש עוד מדרש, המדרש מספר שהקדוש ברוך הוא לימד את האדם להיות מרכיב, זה לא פשוט כל כך, כי רש"י בחומש אומר שזה, ואשר הוא מצא את הימים במדבר, אם אתה מכיר את פרשת וישלח, שהוא מצא את הסוס, הוא עשה את הפרידות הראשונות. כלומר, פסול, הוא היה ממזר, אז הוא מצא פסול, הוא הרבה פסולים בעולם. אבל מצד אחד יש מדרש שהקדוש ברוך הוא לימד את הדבר מראשון שני דברים, לעשות אש ולעשות פרידות. איך מותר לאדם מראשון לעשות פרידות, זה הרכבה. נו, אז מה שזה מותר? אני לא יודע, אבל מדרש השני יש הפוך, שהקללה של הפרידות מיוחסת לאחד מהפסולים של משפחת השעירים. עשיו ושעיר. אולי זה כמו כל דבר, פעם זה מצווה, פעם זה אסור, ופעם זה... אולי לימדו את האדם, רגע, אנחנו הרי משביחים את הבעלי חיים. איך אנחנו לוקחים ומשביחים? כשיש לך לא מוטציה ממשית, אלא אתה מגדל תרנגולים. מצאת תרנגול אחד משובח יותר מאחרים, ויש לו בת זוג. מאותו מין, אתה מפריד אותם מכולם, אז אתה מקבל תוצר יותר משובח, הצאצאים שלהם יותר משובחים. זה מה שאנחנו עושים, ואיך אנחנו משביחים מינים. זה מותר לעשות? זה מותר. זה אולי הכוונה של חז"ל שם. תעשו יעקב, יעקב עשה את זה? אני חושב שזה אולי הרעיון של החז"ל היו, אבל שם מדברים על פרידה, פרידה זה שני מינים, זה חמור ושל סוס. אבל אני הייתי רוצה להבין שזה לא פרידה ממשית, מה שהאדם הראשון למד, הקדוש ברוך הוא לימד אותו להשביח את המינים, שזה מותר לעשות וזה חלק מהתפקיד של האדם, להשביח. היום הביצים יותר גדולות ממה שהיו. לא, אז גם גנטיקה זה השבחה. אחרי אמרתי לך, וזה בעיה איפה הגבולות לעבור את הגבול. למה צריך להיות גבולות? אם זה דג קשה ועשו אותו עם קסקסים, זה לא פשוט, זה לא פשוט. אמרתי לך, הפרה משוגעת תלמד אותנו שצריך לזה. הקדוש ברוך הוא, תראה את החינוך. מסביר למה יש איסור כלאיים. כאילו אתה מוחה על היצירה של הקדוש ברוך הוא, כאילו אתה אומר, היצירה של הקדוש ברוך הוא לא מספקת. אתה צריך ליצור בצורה חדשה. זה כאילו חסר, חסר בעקבות שמיים. מצד אחד המדע התקדם מאוד והקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה שכל, אבל צריך להיזהר מאוד שזה לא יהיה אותו ניסיון כמו האדם הראשון והייתם כאלוהים. אתה מכיר את המאה ה-19? אהרון. כן. מה הם אמרו? הבה לנו חומרים וזמן ננסה לכם אדם. הגאווה זה ערכי השחקים, אז הקדוש ברוך הוא שבר את הגאווה במאה ה-20 דרך כל מיני דברים לא נעימים בכלל. לכן אני אומר שהנושא הזה של... הנושא הזה של... הנדסה גנטית, שיבוט וכדומה, צריך לקחת היטב את פרשת הכלאיים ולקחת אותה כמכוונת אותנו בדרכי השם, לדעת מה מותר ומה אסור. אני עדיין לא, אני לצערי הרב לא יודע, ניסיתי פעם ללמוד את הסוגיה הזאת של הגנטיקה כדי להבין מה לכאורה, איך לכוון את האנושות
לא, אני לא מכוון את האנושות, אבל לפחות לעצמי רציתי לדעת איך צריכים לכוון את מי שרוצה לדעת מה רצונו של הקדוש ברוך הוא בזה. אמרת, מצד אחד חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לימד את אדם הראשון אפילו לעשות פרידות. מצד שני חז"ל אומרים שזה היה פסול, הוא אשר עשה את הימים במדבר, חז"ל אומרים זה הפרידות. כך אומר רש"י שפסול, הביא פסולים לעולם. והגמרא גם מדברת על רבי, היה לו פרידות. והרב פנחס בן יאיר לא רצה להיכנס אליו הביתה בגלל שראה שם פרידות בדלת. דוד המלך רכב על פרידה. מאיפה היה לדוד המלך פרידה? הוא קנה את זה כנראה מהגויים. אתה רואה שהיה להם פרידות. כתוב, תרכיבו אותה לפרידה. את שלמה הרכיבו על פרידה, ואבשלום גם רכב על פרידה. דווקא הם רכבו על פרידות. היהודים לא אהבו סוסים, אין לנו סוסים כמעט בהיסטוריה. לא ככה ערבים. אצל הערבים הסוס היה, חושב גם אצל האירופאים, כי המלחמה של הצלבנים והמוסלמים בארץ הייתה מלחמה בדרך כלל על סוסים. זה היה הנשק הכבד של פעם. פרשים, מלחמת פרשים. עד כדי כך שעוד במלחמת העולם הראשונה היה גדוד של פרידות בגליפולי, בטורקיה, החיילים הבריטים לקחו יהודים שם שהם היו מנהלי הפרידות. היום זה הכל משתנה, אבל השאלה הזאת לא משתנה בגלל שאנחנו נמצאים עם הנושא של הנדסה גנטית, איפה הגבולות. טוב, עכשיו יש לנו כאן, גם זה כבר לא מציאותי, אסור לעשות מלאכה בשני מינים, כגון לחרוש או שימשכו את הקרון, אפילו להניגה בכל מלבד אפילו. למה? אסור, כשאתה רואה, אז אני ראיתי, נדמה לי שאני ראיתי עוד שור וחמור מושכים את המחרשה אצל הערבים. אז אסור לעמוד שם ולצעוק, כי לפעמים הם הולכים בגללך. לכן אומר, לכן הגלה של הקום, שכליים משכים אותה, מסע של ישראל להגלה, אסור לישראל ללכת סמוך להגלה. למה? שם יצעק עליהם שילכו מהר, אז זה נקרא שהוא מוליך אותם, זה אסור שם הילד בכליים. אינני יודע אם זה סוד או ראית יסוד הרבנה. משהו, אם הוא גרם, לבעליך אם ללכת, או רק אם הוא משך אותם. יכול להיות שזה גם דורייתא, כי לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, אולי זה לאו דווקא שאתה מוביל אותם אל הגורם שיובילו את העגלה. עגלה שמשכים אותם מן אחד לא יקשו מן אחר, לא בצדה ולא אחריה. אסור לקשור שני מינים יחד, אפילו רק משום שמירה, שלא יברחו. יש להיזהר בזה עופות שלא לקשור שני מינים יחד שלא יתן, זה כמשכים את החוט. כלומר, אסור לקשור שני חוט בשני ציפורים בחבל אחד, כי זה נקרא שאני עובד איתם, הם משכים את החוט, הם מובילים את החוט שהם בהם קשורים, גם זה אסור. פרד, הוא הבא מן הסוס והחמור, ויש בו שני מינים, יש אביב סוס ואימו חמורה, ויש אימו סוסייה ואביב חמור, והם כליים זה בזה, לכן הבא לקשור שתי פרדות, צריך לבדוק באוזניים והזנב הכל, אם דומים זה לזה, אז זה סימן שזה אותו מין. אם שונים, אז זה שני מינים, יש אומרים אפילו פרד אחד, אבל כליים מישהו, לבא משני מינים, אסור לעשות מלאכה או לקרוב עליו. לא ראיתי שמחמירים בזה, הוא מביא את הירושלמי. ונכון שבירושלמי הם שואלים, הרי כתוב אצל דוד, שהרכיב על הפרידה, על הירושלמי, זה מעניין שהוא מביא את החומר הזה של הירושלמי. כי הירושלמי עצמו כבר מתקשה, איך אפשר להגיד את זה על דוד? אני אקריא לכם את הפסוק, תראו שזה... הירושלמי מתמודד שם, אני שכחתי את הירושלמי, כתוב כך.
שמואל ב' פרק י"ח. ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, ואבשלום רוכב על הפרד, ויבוא על הפרד תחת שובה. פרד, זאת אומרת, פרד זה זכר, יש שם גם זכר ונקבה, והפרידה זה נקבה והפרד זה זכר. רואים מכאן, והירושלמי כבר שואל את זה, וגם כן זה בספר שמואל, שאבשלום רוכב על הפרד. טוב, תגיד שאבשלום לא צדיק הכי גדול, אנחנו רואים מה שהוא עשה אל אבא שלו, היה מוכן להרוג אותו. אבל אני אקרא לכם גם לדוד, יש פרידה. אני אקרא לכם את זה לדוד, כתוב כך. וירכיבו את שלמה, על פרדת המלך דוד. זה הירושלמי כבר שואל, כתוב פרידה, שדוד רוכב על פרידה. רוצה להגיד אחרי שלמלך מותר, אז לא יכול להיות, המלך צריך לשמור על מצוות ככל יהודי אחר. הפרדה כתוב, הרכבתם את שלמה בני על הפרדה אשר לי. לכן אני לא הבנתי, הוא מביא שיש מקום להיעדר, לא להשתמש בפרידה. אנחנו לא נהגנו ככה, אני בעצמי נהגתי את העגלות עם פרידות. בילדותי עוד היה פרידות אצל הקרובים שלי. נהגתי את העגלה שלהם, היה פרידה. טוב, עכשיו נעבור. זה כלאיים אחרות, זה כן שהמצוי עכשיו התחיל להיות כלאיים חזרה. בעבר אי אפשר היה לצבוע את הפשתן עם הצמר. הצמר קולט טוב את הצבע, לכן תכלת צריך להיות צמר. הפשתן לא קלט כל כך צבע, אי אפשר היה לחבר את זה ביחד. ממש. אם אתה חיברת ביחד על הצבע, על הצמר נקלט טוב, ועל הפשתן לא נקלט טוב, לא כל כך השתמשו בפשתן. היום מצאו דרך, היום מתקדמים המחקרים כל הזמן, מצאו דרך לצבוע גם את הפשתן כמו הצמר. ומשום כך התחיל להיות בעיות חדשות, כי הפשתן מחזק מאוד, אדם זה לא רך, זה לא נעים כל כך בגד פשתן, אבל הוא חזק, ולחזק את החליפות משתמשים הרבה פעמים בפשתן. במיוחד היום שהתחדש הצביעה, התחדשה שיטת הצביעה שאפשר לצבוע גם את הפשתן כמו את הצמר. מכיוון שאפשר לצבוע את הפשתן כמו הצמר, ממילא זה אפשר לעשות את זה, ואז הבעיה מתרחבת והולכת היום יותר ויותר. ולכן יש היום עבדות מיוחדות לשעת נס. אם פעם היה אפשר, חיה טוב ידע להבדיל בין קמבוס לבין פשתן, או חוטא צמר, היום זה כבר לא ככה. היום יש עיבודים שונים ומשונים וצריך מעבדה. המעבדה בנויה בעיקר על תמיסה כימית. אתה מכניס את הבד בתמיסה כימית, וזה משנה לך, אם זה פשתן, זה מגלה לך את הפשתן שבדבר. התמיסה הכימית שנוגעת בחומר הפשתן, היא משנה את הצבע, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה, אני רק יודע שזו תמיסה כימית שאתה משרה בפנים את הפשתן ואז זה חושף בפניך שזה פשתן או לא. צמר רחלים ואילים. רחלים זה הנקבות, הצמר של רחלים הרבה יותר רך ונעים. הצמר של הזכרים, של האילים, הרבה יותר דוקשה ולא נעים, אבל שניהם נקראים צמר. הצמר שבידינו היום, זה יש לזה גם צמר ארנבת, זה נקרא אנגורה. יש ארנבת שקוראים לה ארנבת האנגורה, יש לה צמר רך מאוד וזה גם נעים. אבל בכל זאת זה לא נקרא צמר הלכתי, ההלכה היא, צמר זה נקרא רק אלה.
גם יש צמר גמלים, אני לא יודע כמה הצמר גמלים דומה וכמה הוא דומה לצמר, אבל את האנגורה אני מכיר. אנגורה, פעם עבדנו גם באנגורה, אם אני לא טועה, אנחנו היינו עובדים בצמר. אני חושב שגם היה לנו פעם צמר אנגורה. צמר אנגורה הוא הרבה יותר יקר, זה בא מארנבת. יש סוג של ארנבות שמגדלות צמר עליהן, וזה נקרא אנגורה. זה גם כמותר. אף על פי שאולי זה יותר רך ויותר נעים מצמר של הכבשים, בכל זאת זה לא, על פי ההלכה זה לא נקרא כלאיים. אסור משום כלאיים, בין שתפר בגד צמר לבגד פשתן, אפילו בחוטי משי ובחוטי קנדוס, חיבר שני חתיכות של בגד, אחד זה פשתן אחד צמר, והוא חיבר אותם בחוטי משי או קנדוס, אפילו קרסים גם כן, אם יכול להיות שזה כלאיים, אם הקרסים לא נפתחים, סגר את הקרסים בצורה שלא נפתחת, וגם חיבור. בין שתפר בגד צמר וחוטי פשתן הבקו, בין שקשר חוטי פשתן וחוטי צמר או שקם יחד, כל לילה אסור משום כלאיים. מה שקורה היום זה יש אור, יש גם, יש לנו היום, איך קוראים לזה, שמה, בגדים מרוסקים. בקריות שמים צמר גפן, זה קרית משובחת. אבל הקריות היותר זולות מרסקים בגדים, ועושים איזה קריות לכתפיים של החליפות שיעמדו טוב על הגוף, שמים שם הכרית. הכרית הזאת יש שם בלעי בגדים. מה זה בלעי בגדים? מבקחים בגדים ומרסקים אותם. הרבה פעמים יכול להיות בזה שעת נס. לכן מי שרוצה לקנות חליפה, הכי פשוט זה לקחת אותה לבדיקה. הם בודקים את כל הדברים כי הם טוענים שב... 20 מקומות של בגד יכול להיות כלאיים, אם זה תפירת הכפתורים, אם זה בתליה של הבגד, התליה זה מה שעשוי לתליה בצוואר של הבגד, בצווארון של הבגד שמים מטלה בשביל לתלות אותו. לפעמים כדי שזה יהיה חזק יכול להיות משתן. תפירת כפתורים, כיוון שזה הרבה יותר חזק יכול להיות משתן. כרית יכול להיות שם בלי בגדים. וגם כן יכול להיות כלאיים. יש לנו לדעת שזה הדבר הכי פשוט זה ללכת למעבדה. אתה יכול לראות בהרבה חליפות נבדק על ידי מעבדה מסוימת וכשאתה קונה. כי הרבה, היום הכלאיים חזרו. היה תקופה שלא היה כדאי להשתמש עם הפשתן כי זה לא תפס את הצבע. רק היה נוגע בתור חיזוקים, בתנות חיזוק. מידות חיזוק היום פשתן, אבל כיוון שהפשתן בדרך כלל יותר יקר, אז לא כל כך השתמשו בפשתן. אבל היות והיום הפשתן המעורב עם הצמר נותן חוזק לבד, אבל יש ככה, נעליים היו קשורים עם חוטי פשתן. אז הייתה שאלה אם מותר ללבוש גרבי צמר בחורף. ובשום זמן התיר, החזון איש עשה, אבל לי הוא אמר שאני אגיע לבני ברק, לא אלבש, גרבי צמר בגלל החזון איש, זה אסרד של אדון המקום, מה רדה אסרד זה נקרא, אדון המקום, לא לעבור דבר חזון איש, אמר לי, למרות שהוא פוסק שמותר, לבני ברק לא אלבש בגלל צמר, היום כבר הנעליים שלנו די טובות, אני לא כל כך רואה שגרבי צמר הולכים היום, אולי עוד כן, מי ש... אולי לנשים שיש להם, אין להם את המכנסיים, הן לובשות רק שמלה, אז יכול להיות שבחורף הן כן לובשות את הבגדי צמר, את הגרבי צמר. צריכים לדעת את העניין הזה, כי היום הניילון החליף במידת מה את הפשתן. למשל, את הספות תופרים עם חוט חזק. פעם זה היה, הבד היה בצמר, והתפירה הייתה פשתן. לפעמים, התקופה, ארוכה הייתה פלסטיק, זאת אומרת חוטי ניילון. חוטי ניילון הם גם מאוד חזקים. זה החליף את הפשתן. אבל היום כשהפשתן חוזר, אני צריך לדעת שגם ספה זה בעיה. במטוס, כשאתה יושב במטוס, יש כאלה שלא יושבים על המטוס, רק אם שמים תחת ה... זאת אומרת, על המושב, תחתם, הם שמים משהו כדי שלא ייגע
מושב עצמו, זה ריפוד. וריפודים יכול להיות, היום הריפוד עצמו יכול להיות במשטר, כמו שאמרנו, כיוון שהיום מצאו שיטה איך לצבוע צמר עם פשטן ביחד, אז יכול להיות שבריפוד יש פשטן, כי הפשטן מחזק מאוד את הריפוד. אז יש, כשלא יושבים על הריפוד של מטוס, זה עדיין ריפוד, או בבית מלון, כשאדם הולך בבית מלון ויש שם ספות מרופדות או כיסאות מרופדים, יש מקום להיזהר, לשים משהו, לחצוץ בין הישיבה שלנו לבין הכיסא, הריפוד של הכיסא. אנחנו עוד נצטרך קצת יותר אולי לדבר על הדברים האלה, קצת לספר מהם הדברים שיותר אולי נפוצים. אני הסברתי לכם בצורה כוללנית איפה להשגיע. ספות, מושבים של ריפוד, בגדים, חליפות, שצריך לדעת, יש מקומות שמגדים את הפשטן, אז שם אם אתה קונה חליפה משם ודאי חייבת בדיקה. בעבר לא כל כך היה אכפת, כי היה פחות חשוב, אבל היום שהפשטן חזר לשימוש, אנחנו צריכים להיות ערים ולקבל אינפורמציה ממעבדות הכשרויות. לכן כדאי תמיד, לפני שאדם רוכש משהו, לברר אם זה עבר בדיקת מעבדה או לא. כי מצאו בכל מיני בגדים שהיה נדמה שבסדר, היו פרסומים של ועדות השמיטה, השיוטנז, היו הרבה פרסומים של טעויות שחשבו שזה בסדר והתגלו כנגועים במשטר. אז זה אולי נמשיך, השם ייתן מחר בגדר, נמשיך קצת ביסור של כליים, כי בנושא של כליים מצוי היום, חזר להיות בעיה ממשית. ואנחנו בלי נדר אולי קצת נרחיב טיפה מה שיש לי להסיף.